ואם תהיה התחייבות כזאת, אני מבטיח לכם, ב-9 לאפריל נתניהו לא יהיה ראש ממשלה. תודה לדפנה ליאל ושלום ליושבת ראש האופוזיציה שלי יחימוביץ', מפלגת העבודה, ערב טוב. שלום אופר, ערב טוב. אני מקווה שאנחנו מצליחים לשפר את הסאונד שלך. מניח שלא הייתה חוויה מאוד מהנה לצפות אתמול במהדורות החדשות. טוב, בואו אני יודע על האמת, לא היה אושר גדול לצפות בסקרים ולא להתעורר בבוקר עם הידיעה על הסקרים האלה, זה ברור לחלוטין. אני חושבת שסקרים הם מדויקים, אבל הם מדויקים לשעתם, ואנחנו יודעים איזו רכבת הרים מטורפת עוד יכולה להתרחש כאן עד הבחירות. אני מאמינה במפלגה שלי, אני מאמינה בערכים שלה, אני מאמינה בחשיבות שלה למערכת הפוליטית, ואני משוכנעת ב-100% שזאת לא תהיה התוצאה בקלפי ביום שאחרי. אבל את יודעת... וגם צריך להוסיף באמת. כן. כן. תשלים את המשפט, בבקשה. אני אומרת גם, צריך לראות גם את הצד האופטימי, והצד האופטימי הוא שהסיכוי להחליף כאן את השלטון גבר בצורה מאוד מאוד דרמטית. רק וביום לא... וביום שאחרי הבחירות, רק, אם באמת... רק כן. לא דרך מפלגת העבודה. כלומר, אנחנו מתייחסים לסקרים בזהירות מכל הסיבות הידועות ומההיסטוריה שאנחנו מכירים איתם, ואת אישית מכירה אותם היטב. נכון. ועדיין יש גרף נכון. מאוד ברור בהתייחס למפלגת העבודה, שאנחנו רואים אותו הולך ומדרדר ומגיע כבר למחוזות שנראים כמו נקודת השפל כנראה הקשה ביותר של האי פעם, על זה אפשר להסכים. לא, דווקא לא. אני עוד בתקופתי שהיא לא מאוד ארוכה בפוליטיקה, היינו בנקודת שפל הרבה יותר גרועה. כשברק עמד בראש המפלגה ב-2009, היינו עם 4 מנדטים בסקרים. החברים שלי אמרו לי, שלי, אין לך מפלגה, תקימי מפלגה ושלל עצות. והנה השתקמנו, אחר כך ברק עזב עם עצמאות לחזק את ממשלת נתניהו, אני נבחרתי לראשות העבודה. וגם כאן הטלטלות הן מאוד גבוהות. במשך תקופה ארוכה, למשל, אני אתן לך דוגמה, אופר, נתניהו ואני היינו שווים במספר המנדטים, אלה היו הכותרות בעיתונים, ואז הופיע יאיר לפיד, ובאמת במידה רבה נגס בנו. אני אומרת את כל זה לא כדי לספר היסטוריה, אלא כדי להגיד שהכל אפשרי. לתת מסגור. ויכול להשתנות, ועדיין חשוב לומר ש... יש סיכוי מאוד גבוה שגם אם אנחנו לא ננצח בבחירות, אנחנו, מפלגת העבודה, נהיה שותפים בממשלה שתקום ביום כזו, שאחרי, השאלה היא כזו. שהיא לא ממשלת נתניהו. הזכרת את המומנטום שכנראה נראה גבוה מאי פעם להחלפת נתניהו. האם בסיטואציה הזו נכונה ההתבצרות של גבאי בראשות מפלגת העבודה? האם באמת לא נכון עכשיו, בגוש הזה שלכם, המרכז שמאל, להגיד חברים, עושים כל מה שצריך. אם הסקרים מרים גנץ, אם אנחנו רואים שלשם מסך אז כולם הולכים אחריו ולא מתעסקים עם עניינים אישיים. אני ממש חושבת שהגישה שאנחנו נוקטים בה היא הגישה האחראית ביותר. מצד אחד, המפלגה שלנו היא לא מפלגת אופנה שקמה ונופלת. היא מפלגה עם עבר ועם ערכים. ואנחנו כן עומלים. תראה, יש, זה הטבע הרגיל. בכל בחירות ובחירות קמה מפלגת מרכז שהיא מאוד אופנתית, שהיא לא מתחייבת לעמדות מסוימות. זה קדימה, זה יאיר לפיד, עכשיו זה גנץ. ועדיין אנחנו אומרים באחריות מאוד מאוד גדולה שאנחנו נמליץ על מי שיקבל את הכי הרבה מנדטים, אנחנו נלך לנשיא ונמליץ עליו להרכיב את הממשלה. כן, אבל זה קל, כי כרגע זה נתניהו, זה דבר שהוא מאוד משמעותי. כן, אבל אני לא מתכוונת לנתניהו, אני מתכוונת למפלגות שהן שוחרות, אז למה לא לייצר לאותו אחד מכפלת כוח? ששורדות משחיתות. אני חושבת שמכפלת הכוח הזאת תהיה. אם אכן כל המפלגות בגוש יתחייבו לתמוך במי שיקבל את מספר המנדטים הגדול ביותר, שהוא אדם נקי ולא מושחת, כי אז תיווצר מכפלת הכוח הזאת. זה בדיוק מה שאני אומרת. וצריך לומר שעוד בדרך, אופר, אני יושבת כאן באולפן, אצלנו יש את התהליך המוזר הזה, שהופך להיות חריג מאוד בנוף הפוליטי, וקוראים לו פריימריז לחברי הכנסת, כן. אז אחת המשימות היא לבחור פשוט את נבחרת הכי טובה בפריימריז, את האנשים שייצגו את המפלגה שלי בכבוד, וזה קורה ב-11 בפברואר, ואני מאוד מקווה וגם מפצירה שהמשבר הזה שהוא בר חלוף לא ישפיע על הנכונות של אנשים ללכת ולהרכיב באמת את הרשימה הכי טובה שאפשר, רשימה טובה גם תזניק אותנו הבחירות, בסקרים. הבחירות בדרך ספק. לבחירות. תודה רבה, יושבת ראש האופוזיציה, שלי יחימוביץ'. ושים לב שלא עשיתי תעמולה לעצמי בכלל, מרשים. אלא רק קראתי אגב, לעצמי. באמת מרשים, אני חייב להודות. הנה, תודה רבה. תודה רבה, שלום שלום. והנה דוגמה לאיך מנסים להשפיע על השיח ברשתות החברתיות, אחרי שיושב ראש העבודה גבאי הודיע על כינוס מסיבת עיתונאים.